באמצע הבוקר ואין תוכניות, כבר עברו מעשים מעליי, ומשאית שעוברת ברחובנו עצר, וחשבתי אולי זה כדאי. תנסה להבין את המים שזורמים במורד הנהר, מה שעוד לא נגמר יהיה פה מחר, יהיה פה מחר. וכבר כמעט צהריים בבית ליד יש בצק שתופח לאט, וגדודי השמחה שיגיעו בלילה עם ריחם המוכר. תנסה להבין את היופי שתלוי על עוד שבר ענן, ואנחנו עוד כאן רעבים למגע, מחכים לתשובה. תנסה להבין את המים שזורמים במורד הנהר, מה שעוד לא נגמר יהיה פה מחר, יהיה פה מחר. תנסה לעבור את הערב, עוד יבואו זמנים אחרים, תענהן ותסכים, תחייך לאורחים. תנסה לעבור את הלילה, את הפחד שיש בשתיקה, את היד הרכה שאומרת שלום, מלטפת בחום, מלטפת בחום. תודה. נראה לי אבל בשביל כולם באמת הזיכרון של מיכל זה זיכרון של חיוך. ממש התקשתי, כאילו לא ראיתי תמונות שלה שהיא לא מחייכת, היא כאילו תמיד חייכה ותמיד צחקה, וזה הדבר כאילו הכי חזק נראה לי שהיא השאירה לכולם, השמחה שלה והאהבה הענקית שלה והלב הטהור שלה. אני פשוט זוכרת את הצחוק שלה, כאילו אי אפשר, אני מתגעגעת לשמוע אותו, שזה דבר כזה שזאת מיכל, כאילו הצחוק שלה והדוחי וכל הבננה שגם קראנו אחת לשנייה באיזושהי תקופה. חורן, כאילו קוראים לי אורן, היא קרתה לי חורן. עם כל הצחוקים שלה. קראנו אחת לשנייה, אני קראתי לה תימנה והיא קראה לי שירלי, ומאז איזה שנה שלמה רק קראנו אחת לשנייה תימנה ושירלי. כל מיני מקומות שכתוב לי כזה משירלי, מתימנה לשירלי. יום אחד היא החליטה שצריך לתת לי שם חיבה, אין ברירה. זה היה באיזה, לא, עד גיל 13, ואז היא אמרה, טוב, איך נקרא לך, איך נקרא לך? זה היה במסנג'ר באמצע הלילה, אני ממש זוכרת את זה. היא אמרה לי, טוב, נקרא לך שזיף, את מאוד שזיף. אני כאילו, טוב, שזיף, מה זה אומר? כאילו, מה המשמעות? והמצאנו לזה מאוד משמעות, זה מגוחך כאילו כמה פיתחנו את זה, באמת, אבל יש שזיף מקומט, שזה עצוב, ויש כאילו את הגרעין, שזה לב. המון צחוקים, מיכצול קקן, ניפגש בסש ל-16 שנים של שושנה, 6 כפול 6 שווה 36. ווואלה, אין לי מי לעשות את זה עכשיו, אבל אני עושה את זה עם עצמי, הרבה פעמים. מיכל היא אושר בשבילי.
אני מנסה לצחוק המון המון, כמו שמיכל, ככה הצחוק של מיכל, ככה. בן אדם שתמיד היה לי נוח וקל לשמוע את העצות שלה. עם כל הצחוקים שלה בצוות, הייתה בן אדם מאוד מאוד חייכן, שמח. תמיד השרתה אווירה על הצוות כזה של בידור. תמיד היה לנו את האהבה לאוכל המשותפת, אז כל פעם שמישהי כזה יש לה משהו, אז אוקיי, נאכל סושי ביחד ונכיל אוכל, וכאילו זה מה שכזה תמיד החזיק, וגם איפשהו זה היה כיף, כי זה לא חברה בבית, אז זה לדבר איתה על הכל, ולפתוח הכל, דברים שאף אחד לא מספר, כי חברות בבית, אז אחת מדברת עם השנייה, וכאילו ידעתי שאיתה אני יכולה לדבר על הכל, והיא תהיה שם בשבילי, ותהיה אובייקטיבית, ולא אחר כך תרחל על זה עם אנשים אחרים, פשוט באמת הבן אדם שידע עליי יותר מכל בן אדם אחר, כאילו סיפרתי לה דברים שלאף אחד לא הייתי מסוגלת לספר. יש משפט שהוא אומר שאנשים לא תמיד יזכרו מה עשית או מה אמרת, אבל הם יזכרו איך גרמת להם להרגיש. וזה מה שאני מרגישה עם מיכל, אחי, שאם אני לא זוכרת דברים בדיוק מה היה לנו, ופתאום כזה, אתה באמת לזכור משהו וזה פשוט לא עולה, או שזה עולה רק מהתמונות, אז ההרגשה הכללית ומה שהיינו מרגישות אחת עם השנייה, זה אני בחיים לא אשכח, וזה כל כך אישי, ואני לא יודעת איך להסביר את זה במילים. זה פשוט תחושה כזאת של לדעת שיש לך חברה טובה, שאת אוהבת אותה ושהיא אוהבת אותך. חסר לי כל העצות החכמות של מיכל. היינו הרבה מתייעצים, המון. המון. היא הייתה מספרת לי המון, ואני לה, והיינו מתייעצים אחד עם השני, וזהו, ועכשיו כל העצות הזה, זה קשה. אני מאוד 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 התייעצתי איתה על דברים, והיא באמת הייתה לה מאוד השפעה. וזה מאוד קשה שאי אפשר להתייעץ איתה יותר. אבל אני מאוד מאוד מנסה באמת הרבה פעמים לתפוס את עצמי ולהגיד כאילו מה מיכל הייתה אומרת. לפעמים אני כאילו, הלוואי והייתי יודעת ואין לי מושג, ולפעמים אני באמת מצליחה לדעת מה הייתה הדרך שלה ומה היא הייתה חושבת על דברים, וזה מכוון. הייתה לי הכי את הזכות בעולם לראות איתה שם ולרקוד איתה, משהו שלא הרבה יודעים. בבגרות של המחול אני ומיכל ממש רבנו באותו יום, והצגות, ואני זוכרת שמי שראה את הבגרות המשרת שכולם ראו שבהתחלה יש חיבוק כזה, ואני זוכרת שכזה חיבקתי אותה ואמרתי לה שלמרות שאנחנו רבבות אני עדיין אוהבת אותה ואני תמיד אוהב אותה. המפקדת שלי קוראים מיכל, אז כל פעם שאני בא לחייג אז אני פתאום רואה במירס כאילו מיכל זוהר, וזה בכלל כאילו קשה, כי היד רוצה ללחוץ ולחייג, אבל בעצם אין למי. אני חושבת שהיא מאוד השפיעה עליי כשהיא הייתה בחיים, וגם מאוד אחרי. אני ממש מרגישה שהיא באמת באמת מלווה אותי. נסענו לקיסריה, והיה שם מלא תיירים, אנחנו כמו זוג שטוטניקיות, התחלנו לקפץ על אבנים ולנסות להצטלם, והיה פשוט באמת, היה יום כל כך יפה וכל כך כיף היה, רגעים שנשמרים, והצטלמנו מלא, ונשכבנו על הדשא והתגלגלנו שם בדשא, ועשינו הכי הרבה פדיחות בעולם. פשוט היה לנו אכפת, כי כשאתה עם מיכל, לא רואים בעיניים, באמת. אתה נמצא בעולם אחר, בבועה משלך, בבועה טובה, שקטה. מיכל איתי ככה בכל מצב. אין יום אני חושבת שאני לא חושבת או לא מדברת עליה, או לא חושבת שאני צריכה להמשיך ככה את הדרך של השמחת חיים שלה ואת האושר שלה ואת הצחוק שלה ואת הגישה שלה, של החיים, ולגרום לאנשים ליהנות מלהיות איתך, שזה מיכל עשתה הכי טוב שיש. היא הייתה לי מאוד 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 משמעותית. בכל מקום שאני נמצאת בו יש תמונה של מיכל, אם זה במשרד, בצבא, או בחדר בצבא, ובחדר בבית, ובפלאפון, בכל מקום, ובאמת, כל מי שמכיר אותי יודע מי זאת מיכל. מיכל בשבילי זה פשוט מלא אהבה, וזה מלא חיוכים,
אמיתי, כאילו מיכל הייתה אמיתית, משהו היה פשוט בלי מסכות, כאילו לא הייתי אף פעם מרגישה לא נעים להגיד לה מה אני מרגישה, או לפתוח איתה את הדברים, והיה כל כך עוצמתי וכל כך הרבה רגעים שאי אפשר להסביר. היינו בטיול במדבר. 7 ימים במדבר, במסגרת איזושהי עמותה, קוראים לה עמותה אדם בשטח. והוציאו אותנו לאיזשהו טיול במדבר יהודה, 7 ימים. בנים ומיכל. וואלה, היא גררה שם גברים, תפסה אותם בידיים, תפסיק להיות צ'וקמק, תתחיל לצעוק עליהם. תתחיל לזוז, לא הגיעו לי שבחורה עוקפת אותך. היה לה סרט ורוד כזה וכולה נראית כמו איזה לידי קטנה כזאת הולכת וצועקת על כולם שהם צ'וקמקים. לא, היא עשתה שם שמח, היה כיף על זה. היא הייתה אלופה. אתה יכול. רגע, שימי את זה פה, תורידי את שתי הידיים על זה, תשכבי על הבטן. תשחררי את הרגל הזה, תורידי את יד שמאל. מה צדיק? אלה הבנות הכי מגניבות שפגשתי בחיים. שאמרתי שכאילו ממש כיף לי, והיו נקודות שכאילו חשבתי את עצמי למה אני פה, אבל זה ממש מספק לציין את זה. ואני מסכימה עם מה שאיתי אמר על להעריך את מה שיש ואת מי שיש נכת, וממש, אני ממש שמחה על כל הדברים שיש לי, פתאום אני מבינה שיש לי הכל, לא חסר לי שום דבר. אני רוצה לשיר את השיר שאני יודע שמיכל נורא אהבה, אז זה בשבילה. כשהשמש נמחקת בשמיים מטפטף לי דרך העיניים החומות, אני זוכר שיש ידיים רוצות אותי קרוב, ואני יודע שזכיתי לאהוב. וכשהרוח אחרי הצהריים היא מפזרת ענפים קטנים, ובינתיים זה נעים. אני זוכר שיש עיניים רואות אותי קרוב, ואני יודע שזכיתי לאהוב. אני יודע
יוצאת מעל המים, ומתחיל עוד יום אפור, ובינתיים אין לנו סיבה. אני זוכר שיש שפתיים רוצות אותי קרוב, אני יודע שזכיתי לאהוב. אני זוכר שיש שפתיים רוצות אותי קרוב, ואני יודע שזכיתי לאהוב. תודה.